במשחק החדש של God of War אנחנו נכנסים שוב לנעליו הגדולות של קרייטוס, האל הספרטני שבשלושת המשחקים הקודמים חיסל את כל הפנתיאון היווני והרחיק עד סקנדינביה, או יותר נכון מידגרד, בכדי לברוח מהעבר שלו. כבר בתחילת המשחק אנחנו נחשפים לרגע מאוד אינטימי של קרייטוס והוא שריפת גופתה של אשתו המנוחה. באותה סצנה אנו זוכים להכיר את אטריאס, בנו, שגם נפרד ממנה. משאלתה האחרונה הייתה לפזר את האפר שלה מההר הכי גבוה בממלכה. מכאן אנו יוצאים למסע מרתק, מצחיק, עצוב ומרגש של קרייטוס ואטריאס, שעיקר העניין במשחק נובע מהמערכת היחסים שלהם ומהרצון של קרייטוס לנסות וללמוד איך להיות אבא טוב, ומצד אטריאס לנסות לא לאכזב את אביו. מערכת היחסים של אב ובנו מוכרת משחר הימים בספרות, אבל God of War הצליח להנגיש זאת בצורה נפלאה ביותר כמו שלא נראה קודם לכן במשחק מחשב. וזה נובע בעיקר מהאופן שבו מציגים את קרייטוס במשחק החדש כדמות הרבה יותר עגולה, עם נפח ומורכבות פסיכולוגית כמו שלא הכרנו אותו בעבר. העלילה עצמה גם מעניינת ומתפתלת לכיוונים לא צפויים עם תפניות שהשאירו אותי לא פעם פעור פה או עם דפיקות לב מועצות מהתרגשות יתר. אטריאס מתגלה גם כדמות מרתקת ככל שמתקדמים במשחק, ויש לו חשיבות רבה בחלק מהשיטוטים במפה, שכן הוא יודע לקרוא את האותיות והסמלים שמפוזרים במפה והופך בעצם למתורגמן של קרייטוס. אבל גם בקרבות עצמו הוא מאוד יעיל, שכן הוא יכול לראות בחץ וקשת שלו ולהסיח אויבים, וככל שנפתח את דמותו הוא יוכל להציג עוד יכולות. במשחק החדש לקרייטוס יש נשק חדש, גרזן שאותו ניתן להשליך ולהחזיר בלחיצת כפתור מאוד מספקת, או להקפיא את האויבים. כנהוג במשחקי RPG, הדמות שלנו תתפתח ותצמח מבחינת יכולות ועוצמות ככל שנתקדם במשחק, נצבור נקודות XP ונשדרג את הציוד שלנו. המערכת החדשה נראית מבהילה תחילה, אבל היא די קלה ללמידה ולא מצריכה התעסקות יתר. לכל מי שמתגעגע לקומבואים של משולש שיגול במשחקים הקודמים, כן, זה לא קיים במשחק החדש, אבל זכינו למערכת קרב משופרת שמצריכה באמת ללמוד את האויבים ולהיות קשוב לצעד הבא שלהם, ולא רק לחרבש כפתורים כמו משוגעים. מהבחינה הזו הקרבות הרבה יותר מעניינים ומאתגרים, לא משנה מידת הקושי שבחרנו. מבחינה גרפית המשחק נראה מדהים, גם בגלל רזולוציית ה-4K שאפשרית לבעלי PS4 Pro, אבל גם בגלל ירידה עמוקה לפרטים בנופים ובטקסטורות כמו טביעות רגליים בשלג עמוק, המים שזורמים בנחלים ובצבעוניות שקיימת במקומות רבים במפה. ראוי לציין גם את הצילום הרגיש והיוצא דופן של דורי ארזי, הבמאי הסינמטי של המשחק. הצילום שמתחיל החל מתפריט הפתיחה נמשך כוואן שוט רציף עד הקרדיטים, אלא אם מתנו כמובן או יצאנו מהמשחק. אבל בכל רגע נתון שנחזור למשחק, נחזור לנקודה בה עזבנו. ההחלטה הזאת מקרבת אותנו ויוצרת הזדהות יתרה עם דמותו של קרייטוס והתחושות שעוברות עליו במהלך המשחק. באמת שאפשר לדבר עוד שעות רבות על המשחק הנפלא הזה, אבל זה כמעט בלתי אפשרי לעשות זאת בלי ספוילרים, ויש כאלו בשפע. כך שכדאי מאוד להימנע מהם כמה שאפשר עד סיום המשחק. זו הייתה סקירה ל-God of War. נתראה במשחק הבא.